מורה, אפשר להוציא משהו לאכול? ירק משהו? ירק, רגע. מה אתה עושה? מה אתה עושה? ביקשת ירק. סלט ירקות, מה? אתה לא רוצה? מה זה? תכניס, זה ירק, זה סלט. רגע, אני עושה סלט? מה סלט? אתה רוצה גם מה? לא, תודה, תכניס. יש לך מלח? שכחתי בבית. מה זה, שמן זית? כן, שמן זית. וואי, תביא קערה. אני יודע שבבית אתה לא עושה סלט. לא, לא ממש. למה אתה לא מוריד לפלאפון את הקצה? למה? אני אוהב את הקצה. מה אתם נסחפים? לא אוכלים את הקצה. את הקצה של העגבניות אתה אוכל? די, השמן, די. וואו!